ראיון עם עמי ברם מעמותת התקשרות, 25/12/2012, בתוכנית מלווה מלכה עם אורי רווח, ברדיו מורשת. מישהו סימס לי בנייד שאור גבריאל בגימטריה זה מלך המשיח. שמת לב פעם? עד כדי כך. שמולי, אמרתי אני מצטט את זה. טוב, עכשיו לנושא שלנו. לא הוא, מה זה הוא? אנחנו כאן בפורים, בפנימיות. על חג הפשט ורבקס. אנחנו כאן כל יהודי ויהודי מקבלים באהבה ואחווה, לא משנה מה או לא, ברסלב, ליטאי, חסידים, משיחיסטי, לא משיחיסטי, כולם כאן יהודים מתאחדים באחדות גמורה למען השם יתברך. אמן. הילד דרור על קו הטלפון, שבוע טוב. שבוע טוב, חודש טוב. חודש טוב מבורך. אנחנו באותו נושא של זוגות דתיים ושאינם דתיים ביחד בבית, לא פשוט. את בעצמך חזרת בתשובה, בעלך קצת פחות. איך מסתדרים? מסתדרים עם הרבה אמונה בלב, עם השתדלות, עם ניסיון לגשר על הפערים, אבל זה אפשרי, אם רוצים זה אפשרי. לא פשוט, אבל אפשרי. אוקיי, אז בואי נפרט קצת כמה פרטים, איך זה קורה? כן, זה קורה משהו כמו לפני 5 שנים. זה תהליך שגם בעלי מגיע מבית ככה מעורב של אמא חילונית ואבא דתי. אבל המקצבים שלנו הם אחרים לגמרי. ולומדים לראות איך מגשרים על זה בשבתות, מול הילדים. יש לנו ילד בכור שלומד בבית ספר חילוני, וילדה בת 5 שלומדת במסגרת דתית. אז משתדלים, הפערים קיימים. ובין היתר, גם לאחרונה אנחנו דרך ארגון התקשרות עושים סדנה מיוחדת של זוגות יש בבית את הפערים האלה, ואנחנו מקבלים כלים איך לגשר עליהם. כן. בוא ננסה להבין קצת, להתמקד איך באמת מדברים על בעיות, על פערים. זה לא פשוט בסך הכל להקים בית על טהרת המשפחה, טהרת הקודש, כששני הזוגות חלוקים. נכון מאוד. זה דורש באמת קודם כל הבנה, לנסות להבין את הצד השני, איך הוא רואה את הדברים בשונה ממני, ומצד שני להעביר לו את האני מאמין שלי. מאוד חשוב. יש הרבה שמסיימים את הסיפור בבית הדין הרבני, אבל הרבה זוגות ברוך שמחליטים שלא, לתת צ'אנס, לתת עוד הזדמנות. נכון. אני מאמינה אני בכלל מאמינה שבתוך זוגיות יש לא מעט מחלוקות על כל מיני ככה נושאים כאלה אחרים. החוכמה היא לדעת איך לגשר, ובאמת הנושא הזה של בן זוג אחד דתי והשני חילוני זה נושא שהוא יכול להיות מאוד מאוד טעון, והרבה פעמים יותר לא מעט קשיים, אבל יחד עם זאת... מה למשל אומרים קידוש בליל שבת בטלוויזיה ברקע? בדיוק, ממש ככה. במקרה שלנו זה ככה, אנחנו אומרים קידוש בליל שבת, ויחד עם זאת בעלי מתמצא בטלוויזיה, הולכים לבית הכנסת והבן חוזר מהצופים, ככה שזה לגמרי נושק כל הזמן, אבל... מבלבל אבל לא? מבלבל. אנחנו באמת מנסים גם מול הילדים להעביר מסר אחיד לא יכול לעבור, אבל מסר אחר שאבא רואה את הדברים ככה ואמא רואה את הדברים אחרת, זה גם בסדר. אני חושבת שזה גם פה מאפשר להם את סוגיית הבחירה. אני בכלל מאמינה בחנוך את הנער על פי דרכו. אנחנו עכשיו מעוניינים להעביר ככה את ילד בכל זאת למסגרת הדתית. הגענו להחלטה כזו משותפת אחרי לא מעט נבטים, והוא מאוד חושש, ואני מאוד אשמח להתפלל על זה שבעזרת השם הוא יוצא לעבור, ותמיד הלב שלו יהיה חדור באמונה. ויחד עם זאת, אם הוא לא יוצא, אני מאמינה שאני אבוא בפתגם חנוך את הנער על פי דרכו. כן, בכמה? כן, וכמה הוא ילד? הוא בן 9.5. זאת אומרת, מצד אחד הוא ילד, אבל מצד שני אתה לא יכול לכפות עליו את מה שפחות מכיר, או בגלל שאימא שלו עוברת תהליכים. כן. משהו בוא נתמקד קצת במחנה המשותף, בכל זאת מה כן אתם מסכימים שיש בבית אחדות במחנה המשותף? אנחנו מסכימים שהקדוש ברוך הוא צריך להיות נוכח בשיחות ובכל ההוויות שמתקיימות כאן בבית, ואנחנו בעיקר מסכימים לכבד האחד את השני על פי דרכו. ואם זה קשה
אנחנו לא מסכימים בדבר כזה או אחר, אז אנחנו מנסים להתיישב, לדון, להבין אותו. בעבר גם זה לא תמיד היה קורה והיה מביא באמת תהיה לו הסכמות, לוויכוחים, למריבות, אבל היום ברוך השם למדנו להבין שאנחנו אנשים שונים ואנחנו לא בהכרח רואים את הדברים אותו הדבר. ולכבד, לקבל את האחר באשר הוא, גם אם הוא לא תמיד מסכים איתך, זה גם מעלה שצריך ללמוד אותה. אז ברוך השם, ברוך השם. יש לכם רב? עשה לך רב? יש לנו כמה שככה מלווים אותנו בדרכנו, אם זה דרך לימודי ימימה, זה הרב גיל אמרי, זה בית חב"ד והרב מוטיגל. כן, לא משתדלים להיוועץ עם אנשים שיושבים לנו כמכוונים אותנו נכון בדרך האמונית. יפה, מה בעלך עושה בחיים? בעלי יש לו משרד לפרסום באינטרנט. טוב, נאחל לכם בהצלחה, לא פשוט באמת, לא פשוט בכלל, אבל חודש הבא, חודש השמחה של אחדות, ואני מאמין שכל אחד ואחד מאיתנו זקוק לכוחות האלה של אחדות ושמחה ואמונה וביטחון בשם. נכון, אמן, בעזרת. תשמעו את השיחה שאנחנו עושים עכשיו עם עמי ברם, ראש תנועת התקשרות. שבוע טוב לך רב עמי. שבוע טוב הילד. גם לך יש סיפור כזה, נכון? במשפחה, ברוך השם עכשיו שניכם כבר בקו אחד. אבל על זה פחות נדבר, ושמעו את הסיפור של ילד, ואפשר להבין את התסבוכות שיש בנושא הזה. כמה זוגות יש לכם בתנועה הזו שבאים ונעזרים בכם בעצות הטובות שאתם נותנים? מסתבר שיש שם הרבה זוגות. הסדנאות שאנחנו מקיימים הם בין 10 ל-12 זוגות. אבל יש, אתה יודע, עם ישראל מתעורר בתשובה, יש בהרבה בתים מתעוררת הבעיה הזו. ומסתבר שזה לא כל כך בעיה. יש ככה אחרי סדנה שיושבים ומתבוננים בזוגיות, לומדים איך לתקשר, אז מסתבר שאפשר, שזה ממש אפשרי, רק דורש הרבה עבודה. אז גם בסדנאות האלה מה מעבירים להם? אלה חוטים, כי אי אפשר להגיד שזה לא בעיה, כן? נכון, זו בעיה, אבל אנחנו בונים בסדנאות עם צוות מקצועי שחלק מהם, חלק מהשיעורים מתעסק בנושא של חינוך ילדים, חלק מתעסק בנושא של תקשורת, איך לריב, לדעת לריב, איך לדעת לשים את הדברים על השולחן ולא לשמור בבטן. מאחר והנושא הוא בעייתי ועולים כל מיני בעיות, אז צריך לדעת לפתור אותם, צריך לדעת לשבת ולדבר עליהם, גם אם לא מסכימים זה בסדר גמור, ההורים לא חייבים להסכים, אבל עצם זה שזה עולה ויש הסכמה שזה לא מסכימים זה גם דבר חשוב. כן. מה יותר הבעיה? כשהבעל חוזר בתשובה והאישה לא, ההפך? האמת שאני לא יכול להגיד את זה, אני חושב ש... אתה יכול להגיד, בשתי משקי תגיד. יש דברים שכאשר האישה חוזרת בתשובה קצת יותר קל, מאחר וכל נושא הכשרות, כל נושא הבית הוא בדרך כלל עליה ולבעל לא כל כך אכפת. אבל ברוב המקרים זה תמיד אותן בעיות שעולות, חינוך הילדים, מה עושים בשבת, חגים וטיולים, חופשות, שזה שם תמיד לוחץ על הבעיות של זוגיות, של משפחה, של ילדים, מה עושים אז. וחשוב חשוב עוד פעם לראות איך מיישבים את הדברים, איך עובדים, איך מגלים אחד את השני בצורה הרבה יותר פנימית, זה דורש פשוט יגיעה של בני הזוג למצוא אחד את השני בצורה הרבה יותר משמעותית מאשר היה קודם. תן לי דוגמה למשל. דוגמה כן, בגישור על פערים. אם ניקח למשל חופשה, בני זוג צריכים לצאת, אז אתה יודע, באים שואלים אותנו לפעמים, הבעל שואל אותנו מה עושים? היא רוצה לקחת אותי לאילת בקיץ. אז השאלה, מה הוא יכול לעשות? איך הוא מתמודד מול זה? יש בלבוך של הרבה ישיבות היום. יש הרבה ישיבות. אז אני חושב שהמוטו, הקו שצריך למצוא זה לא איך אני רוצה ולא איך היא רוצה, אלא גם וגם. זאת אומרת, זה כבר לא יעבוד אותו דבר, שרק צד אחד מנצח, או רק צד, זה הולך לפי רצון של אחד מבני הזוג. אלא צריך למצוא גם וגם. איך מוצאים את המעגל המשותף שמאפשר גם להיות באילת, ומצד שני לשמור גם על הקווים האדומים של אחד מבני הזוג. ועל זה צריך לשבת ולדבר, ובדרך כלל מוצאים, כשרוצים למצוא את הפתרונות אז מוצאים.
אנחנו רואים את זה כאן, זוגות שעובדים על עצמם, פשוט בונים בתים נהדרים. כן, אז באמת האם להתקשר, להתאחד, או שאחרי סדנה כזו בהתקשרות בעצם אולי לא רואים את הפתרון של להיות ביחד? רוב הזוגות, האמת שאני לא מכיר זוגות אחרי סדנה שלא רוצים להיות ביחד. זה לא שמפסיקות הבעיות, אבל רוכשים כלים, רוכשים כלי עבודה, איך לעבוד, איך להתמודד. יפה. שמענו כן את הגברת הילד דרור קודם בשיחה המרגשת שלה. איך משיגים אתכם מי שרוצה ומעוניין לבוא לסדנאות או לקבל את העצות הטובות שלכם? טלפון. אז קודם כל יש כרגע סדנה שמתקיימת, אחרי פסח נפתחת סדנה נוספת. הטלפון שלנו זה 077-2171-770. גם באתר האינטרנט אפשר לרשום התקשרות חוויה יהודית בגוגל ולהגיע אלינו. 077-2171-770, נכון? נכון מאוד. יפה. שיהיה בהצלחה, תודה רבה, עמי ברם. תודה רבה לכם, שבוע טוב. שבוע טוב. אז אנחנו איתך, תרומה, כל הפרשה רובה ככולה מדברת על המשפט.